שלום לכולם וברוכים הבאים לוידאו-קאסט של בית ספר נופים במגדל העמק. אני תהל ולצידי יושב איתי, והיום יש לנו אורח מיוחד מאוד. ראש העיר שלנו, מר יקי בן חיים. נשאל אותו על העיר, על החזון שלו, על הסביבה ועל כמה דברים מפתיעים. אז בואו נתחיל. שלום ראש העיר יקי, איזה כיף שאתה פה איתנו באולפן. נתחיל מההתחלה, כשהיית בגילנו, בכיתה ו', היית מאמין או בכלל חולם שיום אחד תשב על כיסא ראש העיר? אז בוקר טוב לכולם. התשובה החד משמעית היא כן. כי אני תמיד מספר שאני מגיל 10, אני חושב שזה כיתה ה', גיל 10, אז מגיל 10 אני רוצה להיות ראש עיר. ומגיל 10 אני יודע שבסופו של דבר אני אהיה, ולכן כשאני בא למערכת החינוך ומספר להם על להגשים חלומות, איך אפשר לעשות את זה, אז אני חושב שאני הדוגמה לזה. כי מהגיל שלכם בעצם החלטתי שביום מן הימים אני אהיה ראש העיר. והנה, בסוף הצלחתי. אז זאת ההוכחה שכל ילד יכול לחלום על כל דבר ולעשות כל דבר. בוא נחזור לרגע לבית הספר היסודי שלך. איזה מין תלמיד היית? זה שמקשיב בשורה ראשונה, או זה שזורק לי לנייר טואלט ומצחיק את כולם מאחורה? זאת שאלה טובה. כי אני לא בדיוק הייתי בבית ספר יסודי. מי שיודע, אני הייתי חרדי. הייתי בבתי ספר חרדים עד גיל 20, הייתי בישיבות, והייתי ילד מרדן. באמת שהייתי ילד מרדן, לא רציתי להיות חרדי, ועשיתי המון בלגן, אל תלמדו מזה, אבל בסוף יצאתי מזה. אבל זה לקח לי זמן. לא שאני מתלונן, אבל פשוט הייתי ילד מרדן שלא רצה להיות באותו מקום. אבל תמיד רציתי להצליח. מרדנות, אבל עם רצון להצליח בחיים. יקי, מה הזיכרון הכי חזק שלך ממגדל העמק של פעם? כשהיית ילד, מה הכי השתנה פה מאז? אז זה מחזיר אותי לשאלה הראשונה. כששאלתם אותי האם בגיל 10, בכיתה ו' ידעתי שאני אהיה ראש עיר. אז כן, אז זה הזיכרון שלי, הכי גדול. אני הייתי מגיע עם אבא שלי לישיבות מועצת עיר, ויושב ורואה שם את ראש העיר של מגדל העמק של אז, לפני שנולדתם בכלל, קראו לו שאול אמור. וכשאני הייתי יושב שם, בישיבות הייתי אומר, אני רוצה להיות במקומו. וזה הזיכרון הכי חזק שלי מהעיר הזאת, ומה השתנה? זה תלוי. בשנתיים וחצי האחרונות לא מפסיקים דברים להשתנות, ועד אז קצת פחות. אם היית יכול לחזור ליום אחד בלבד לגיל 12, מה הדבר הראשון שהיית עושה בעיר? איזו שאלה. לגיל 12? מה הייתי עושה בעיר? יכול להיות שהייתי מבקש משאול אמור שימנה אותי מיד אחריו, ולא מחכה 25 שנים. אני לא כל כך יודע מה הייתי עושה בגיל 12. כשאני הייתי בגיל 12 במגדל העמק היה ראש עיר מצוין, שהיום הוא מודל לחיקוי שלי, ואני רוצה להיות טוב ממנו בעיר, אני עושה הכל כדי להצליח יותר ממה שהוא הצליח. ובגיל 12 כשאני הייתי היו המון דברים בעיר, אפילו כולל בית מלון, מי שמכיר את המסעדה שלנו, ולמטה יש מלון. אז בשנת 1980 וקצת, במגדל העמק היה מלון. מי הגיבור או המודל לחיקוי שלך כשהיית צעיר? למה דווקא הוא? אמרתי את זה כבר כמה פעמים. ראש העיר המיתולוגי של מגדל העמק, שאול אמור, הוא היה הגיבור שלי, הוא היה המודל לחיקוי שלי, ואמרתי, אני אהיה במקומו, ולא רק שאני אהיה במקומו, אני רוצה להצליח יותר ממנו. אז אני חושב שזה בדיוק התשובה. יקי, בוא נדבר תכלס. איך נראה הבוקר שלך? אתה קם עם אנרגיות מטורפות, או צריך 3 כוסות קפה כדי שמישהו בכלל יוכל לדבר איתך? אז אני קם עם אנרגיות מטורפות, אבל אני עדיין צריך 3 כוסות קפה. למה? כי אני עובד כל יום מ-8, 8:30 בבוקר, אני משתדל לא לפני 8 בבוקר, אבל אני מסיים כל יום לעבוד ב-12 בלילה. כל יום. אז נכון שאני קם באנרגיות מטורפות, כי אני עושה משהו שאני מאוד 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 אוהב וחיכיתי לו, אבל עדיין, אני בן אדם, וזה מעייף, התפקיד הוא מאוד מעייף, זה לא פשוט לדבר כל היום עם תושבים ועם כל מי שצריך בעיר. אז אני מגיע הביתה כל לילה, עייף וגמור, ולכן אני צריך 3, 4, 5 כוסות קפה, הנה אפילו הגעתי עם אחת, את רואה? אבל למרות שאני באנרגיות מטורפות. מה החלק הכי מגניב בתפקיד שלך, ומה החלק שבו אתה אומר לעצמך, למה הייתי צריך את זה? עדיף להישאר במיטה. אז בוא נגלה לכם את האמת, החלק הכי מגניב בתפקיד שלי זה העשייה. זה לחשוב על פרויקט ולעשות אותו. ולחשוב על משהו שעבר לי בראש, ואחרי חודש, חודשיים, 3, 4, תלוי מה הפרויקט, אתה רואה אותו קם, וזה הכי כיף. וכשאני שואל למה הייתי צריך את עצמי בכלל, זה כשאני בכל הטקסים. אני מאוד אוהב את העשייה.
אני פחות אוהב את הטקסים בתפקיד של ראש העיר. התפקיד של ראש העיר מתחלק לשניים. האחד זה העשייה שהוא עושה, והשני זה הטקסיות. שהוא צריך להגיע להלוויות, אזכרות, חתונות, בר מצוות, מסיבות סיום. זה לא שאני פחות אוהב את זה, אלא אני אוהב את החלק יותר של העשייה ופחות של הטקסים בתפקיד הזה. קורה לפעמים שאתה הולך ברחוב או בסופר, ואנשים פשוט עוצרים אותך ומבקשים שתפתור להם בעיות בביוב או בכביש. איך אתה מגיב לזה? ביום שזה לא יקרה, אני אתחיל לפחד. אני כל יום שישי הולך לקניות. אני מקפיד על זה, כל יום שישי אני הולך לקניות, ואני כל פעם מחלק את זה לסופר אחר בעיר, ואני חושב שאלה השעות הכי חשובות אצלי בשבוע, כי כשאני יוצא לקניות על ג'ינס וטריקו, כמו בן אדם רגיל, לא מכופתר ומחויית, לא כמו ראש עיר, ואז באמת כל הזמן נוצרים אותי אנשים, שהרוב הגדול מחמיא ומספר איזה כיף להיות תושב של העיר הזאת, וכמה יש כאן שינוי, אבל לא מעט אנשים שבאים ומבקשים עזרה. ואני משימתי, אז כל פעם שמבקשים ממני משהו, אני עושה את זה באותו רגע. אז אם למישהו יש בעיה, אני מיד מסמס או מתקשר למי שיפתור ופותר. ואני חושב שהזמן הזה שאני מסתובב ברחוב כל הזמן ומבקשים ממני לפתור בעיות, זה הזמן הכי אפקטיבי. ואני רוצה להסתובב יותר, אבל אין לי זמן. מה ההחלטה הכי קשה ומותחת שהיית צריך לקבל מאז שנבחרת לתפקיד? לראש עיר יש המון החלטות קשות, המון החלטות. יש המון החלטות שיכולות להיטיב עם מישהו אחד ולפגוע במישהו אחר. המון החלטות. וזה קורה ביום יום. זה מתחיל מהדברים הכי קטנים בעולם. זה כמו למשל להזיז פח למישהו מהבית. אז אם הזזתי פח למישהו, זאת אומרת שהוא עבר למישהו אחר. אז הבעיה עברה למישהו אחר. אז כל בעיה יכולה להיות, כל פתרון של בעיה יכול להיות בעיה למישהו אחר. ולכן כשאתה ראש עיר, לפעמים אתה יודע שאתה פוגע באנשים מסוימים, אבל מטיב לאנשים אחרים. וזה בדיוק הנקודה, לדעת לעשות את המכלול בין ראש עיר לבין לדאוג פרטני לבן אדם כזה או אחר. אם היית יכול לקבל כוח על אחד מהסרטים שיעזור לך לנהל את מגדל העמק, מה הוא היה? הייתי רוצה לראות רואה ואינו נראה. לדעת מה האנשים שלי עושים כשאני לא רואה אותם, זה הכי חשוב. ולראות איך דברים מתקדמים, גם בלי שאני נמצא שם. כשתלמידים בעיר מתלוננים שמשעמם להם אחר הצהריים, מה התוכנית שלך כדי להביא לפה אטרקציות שוות באמת? לפני 17 שנים הקמתי מפלגת צעירים. זה קראו לה ירוקים, והחלטתי שאני מתמודד למועצת העיר כדי להיות ראש עיר ביום מן הימים. הסיבה העיקרית שהקמתי את המפלגה הזאת זה כדי לדאוג לצעירים שישארו בעיר מגדל העמק. עכשיו, כדי להשאיר את הצעירים בעיר, אנחנו צריכים לתת להם דברים שיגרמו להם להישאר. אז בשנתיים וחצי האחרונות, למשל, אני אפילו כבר לא זוכר מה עשינו. אז שיפצנו את האצטדיון ובנינו לכם פאדל ופאמפטרק וסקייט פארק וגינת יום הולדת, ועשינו קאנטרי מהבריכה העירונית ובאולינג שעכשיו אנחנו בונים, ומגרש כדורסל 3x3 ומתחם נינג'ה חדש שאנחנו מתחילים לבנות עכשיו, ועוד עשרות תוכניות שאתם אפילו לא יודעים שהולכים להיות לכם. אז אני לא חושב שבעוד שנה, שנתיים ילד במגדל העמק יגיד שמשעמם לו. אין דבר כזה. איך אתה מתכנן להפוך את מגדל העמק שהצעירים ירצו להישאר פה וגם לגדל עוד ילדים? אז בדיוק מה שעניתי עכשיו, כדי להשאיר אתכם הצעירים, אז קודם כל צריך לדאוג לכם לפנאי, למסחר ולקניונים, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו תכף גם מתכננים להרוס את השוק העירוני ולבנות עוד ביג, נכון? אתם מטיילים בביג? כיף לכם שם? אז זה לא מספיק שיש לנו רק אחד, אני רוצה עוד 2 כאלה בעיר, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. והצעירים ירצו להישאר כי מה שאנחנו עושים עכשיו זה בעצם מרחיבים את אזורי התעשייה. אז כשאתם תלכו לצבא ותשתחררו, אתם תבואו ללמוד באוניברסיטת חיפה או האוניברסיטה הפתוחה, שאנחנו בשנה הבאה מקימים פה שלוחה שלהם, וכשתסיימו את הלימודים תצאו לעבוד במפעלי ההייטק שלנו, שאנחנו מגדילים אותם עכשיו בעוד 200 דונם, זאת אומרת בעוד 400,000 מטר, זה אומר עוד כמויות אדירות של חברות שיבואו לפה. אז גם אני רוצה שיהיה לכם כיף, וגם שבסופו של דבר, אחרי שתתגייסו לצבא ליחידות הכי מובחרות, תבואו ותגורו בעיר, כי העיר תדע גם לספק לכם עבודה. אם היינו מציעים לך להקים מועצת ילדים רשמית, מכיתות ו' כמובן, שתקבל תקציב אמיתי ותקבע מה עושים בו, היית זורם איתנו? אז השאלה שלכם היא כבר עובדה,
כי בשנתיים האחרונות הקמנו לראשונה בתולדות העיר את מועצת הצעירים העירונית. וואלה, זרקת רעיון, מועצת ילדים. יש לנו מועצת צעירים, אז נעשה גם מועצת ילדים. ומועצת הצעירים העירונית היא לא סתם גוף. זה גוף שקם, והם אמורים עכשיו להתחיל לפגוש אותי פעם בחודש, כדי להתחיל לספר לי מה אתם הצעירים רוצים. הם יספרו לי מה אתם צריכים ורוצים, ואני, התפקיד שלי זה לעשות את זה לכם. אז אם תקום גם מועצת ילדים רשמית, זה כמובן יהיה מושלם, כי ככה אתם תוכלו לספר לי מה אתם צריכים. מה הספורט או החוג האהוב עליך, ואיך אתה מתכוון לפתח את מגרשי הספורט והחוגים בעיר בשבילנו? תראה, כמו כולם אני אוהב כדורגל. אני אוהב לראות כדורגל, אני אוהב כדורגל, ואיך שנכנסתי לתפקיד, אתם יודעים מה הדבר הראשון שעשיתי? שיפצנו את האצטדיון כדורגל שלנו, 40 ומשהו שנים לא שיפצו אותו, וזה הדבר הראשון שעשינו. הקמנו כמובן פאדל ומגרש כדורסל 3x3, והקמנו עוד 2 או 3 מגרשי דשא סינתטי, אתם יכולים לראות במושבה. שיפצנו את יערת העמק, פה קרוב אליכם, לדשא חדש ומהמם, ובמתנסון, ואנחנו משקיעים המון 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 בספורט. פאדל, אתם יודעים שבמגדל העמק יש פאדל, בכל הארץ כמעט ואין פאדל. רק במגדל העמק יש את זה. שיחקתם שם כבר? אוי, אתם חייבים ללכת, זה כיף. וקאנטרי. אנחנו בנינו לכם עכשיו קאנטרי. התחלנו, חיממנו את הבריכה, ועכשיו אנחנו מתחילים לבנות שם חדר כושר, ובשנה הבאה אנחנו נעשה לכם גם פארק מים בתוך הבריכה. יהיו מגלשות בבריכה. זה השלב הבא. אז כל זה יש לכם המון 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 מה לעשות בעיר, ואין שום סיבה היום לצאת לבלות מחוץ לעיר. העולם משתנה מהר, יאקי. איך מגדל העמק הולכת להיראות בעוד 10 שנים מבחינה טכנולוגית? יהיה לנו פה רחפנים שחלקו פיצה? תראה, אם בעוד חודשיים אנחנו מקימים בית ספר, אתם בטח מכירים אותו, שכולו מדבר AI, בינה מלאכותית והכל ממוחשב, אז תחשבו לבד איך מגדל העמק תראה בעוד 10 שנים. אין בכל הארץ, אין בשום מקום בארץ בית ספר כמו שאנחנו בונים עכשיו, שילד מגיע עם טאבלט ומתחבר למסכי מגע ורחפנים ומעבדת ומדפסות תלת מימד, אין דבר כזה בארץ. אז אין לי ספק שבעוד 10 שנים מגדל העמק תהיה, אם יש לנו 33,000 תושבים, אז בעוד 10 שנים בעזרת השם נהיה לפחות עם 50,000 תושבים. משבר האקלים ואיכות הסביבה ממש מדאיגים את הדור שלנו. מה העירייה עושה כדי שמגדל העמק תהיה עיר ירוקה וממחזרת? כמו שהתחלתי לספר לכם, לפני 17 שנים הקמתי מפלגה של צעירים. אתם יודעים איך קוראים למפלגה שלי? הירוקים. מה זה הירוקים? אני לפני 17 שנים התחלתי במגדל העמק לדבר על איכות סביבה, על מחזור, וכשאני הייתי ממש ילד כחבר מועצת עיר, הבאתי לעיר תוכנית ראשונה שנקראת הפרדת הפסולת. אתם זוכרים את הכתום והחום? אז זו תוכנית שאני מזמן הבאתי לעיר. במערכת חינוך שלנו יש יעד לכם, התלמידים, אתם מכירים את יעד הקיימות, זה יעד שמדבר על איכות סביבה. כל החברות, כל המפעלים שיש לנו באזור רמת גבריאל נבדקים כל הזמן שהם לא חורגים מהתקנים של איכות הסביבה. מגדל העמק היא עיר ירוקה עם אוויר מדהים, וככה היא תישאר. שאלה קריטית, מה העמדה הרשמית שלך לגבי שיעורי בית? אם זה היה תלוי רק בך, היית מבטל אותם בעיר? לא, הפוך, הייתי מגדיל לכם אותם. אני הייתי לומד, תבינו, אני למדתי בחיפה מכיתה ה' ועד כיתה ח'. אני הייתי יוצא מהבית ב-6 בבוקר, נוסע בקו 338 לחיפה וחוזר ב-8 בערב. ואז עושה שיעורי בית. זאת אומרת, אתם היום מפונקים, ממש. הם מסיימים ללמוד היום בשעה 1, 2, 3. אני הייתי מגיע הביתה כל יום ב-8 בערב בגילכם. ואז הייתי עושה שיעורי בית. ואתם יודעים מה היתרון שלי? שיש לי ילדים בגילכם. לי יש ילד בכיתה ו', כמו שאתם יודעים, וילדה בכיתה ד', ואין להם מספיק שיעורי בית, הם צריכים לעשות יותר שיעורי בית, למרות שהם ילדים מחוננים שניהם, אבל הם צריכים לעשות יותר שיעורי בית, זו דעתי. כי כמה שתשקיעו יותר היום, יהיה לכם יותר קל בעתיד. אם היית צריך לעצב מחדש את הסמל של מגדל העמק כדי שיאפיין את הדור הצעיר, מה היית מצייר עליו? אז אני לא אראה לכם ואני לא אענה לך על התשובה הזאת, כי בעוד 3 חודשים אנחנו חושפים את הלוגו החדש של מגדל העמק, ששם תראי את אני אגלה לכם סוד קטן, הסלוגן החדש של מגדל העמק הולך להיות עבר פוגש עתיד, כי העיר הזו הולכת קדימה. אז בסלוגן של מגדל העמק יהיו כמה דברים שהם עבר ועתיד. למשל, יהיה שם ספר, אבל צמוד אליו יהיה AI.
יש שם תעשייה וצמוד אליו הייטק, אז אתם תראו את הסמל הנוכחי החדש של העיר, הוא מדבר על העיר. אוקיי, יאקי, עכשיו אנחנו עוברים לחלק הכי מלחיץ ברעיון. חד וחלק, 20 שאלות מהירות, בלי לחשוב יותר מדי. תשובה במילה או 2 בלבד. מוכן? מוכן. שוט. קפה או תה? קפה, שווארמה או פיצה? שווארמה. בריכה אני או... לא אוכל הרבה, אבל שווארמה, אם כבר. בריכה או ים? בריכה, בים יש חול. לקום מוקדם בבוקר או לישון מאוחר בלילה? לישון. טיק טוק או אינסטגרם? טיק טוק. כדורגל או כדורסל? כדורגל. חורף או קיץ? קיץ, ברור. טיול בטבע או סרט בקולנוע? שאלה טובה, אם בטבע יש מזגן, אז בטבע. מוזיקה, אז קולנוע, אני צוחק. מוזיקה מזרחית או רוק? זו באמת שאלה טובה. הילד שלי, הוא היה משדר בגלגלצ, ועכשיו הוא משדר כל יום ברשת ג' תוכנית שנקראת אגן הים התיכון, כל יום, מ-2 ועד 4. הוא מאוד מפורסם, קוראים לו נוי, והוא משדר מוזיקה מזרחית. למרות שאני פחות מתחבר לזה, אבל אם תשאלו אותי מה סגנון המוזיקה שאני אוהב, זה גלגלצ. זה מכל הסוגים. פחות מזרחי. ספר טוב או סדרת טלוויזיה? סדרת טלוויזיה. אין לי זמן לספרים, ספרים זה מאוד ארוך. המקום האהוב עליך ביותר במגדל העמק? המיטה שלי. המאכל לא, הלאומי. אני צוחק. כל העיר עצמה, אין לי מקום שאני אוהב יותר או אוהב פחות. אני מאוד אוהב את העיר מגדל העמק, ואני עושה הכל כדי שהיא תתפתח. המאכל הלאומי של מגדל העמק בעיניך? מה? המאכל הלאומי. המאכל הלאומי. אין פה מספיק אוכל, ואנחנו נגדיל אותם לאט לאט. לא יודע, נכון לכרגע יש כאן את הפלאפל שנבחר לפלאפל, אחד מה10 הטובים בארץ, אז פלאפל, אז של ברטו. זה מה שהוא נבחר, במאקו. חליפה ועניבה או ג'ינס וטישרט? חליפה ועניבה, בטח. כלב או חתול? לא זה ולא זה, אני לא אוהב חיות, אני מודה, צער לי לכל אוהבי החיות, אני לא מתחבר. המתקן האהוב עליך בפארק רבין? בפארק רבין יש למעלה, לא כולם מכירים את הפטריה. אתם מכירים את הפטריה? אז לא כולם מכירים אותה, לילי את לא מכירה, הרבה לא מכירים, זה בסדר, אני חושב שגם עירית כתושבת העיר לא מכירה, בבקשה. זה נמצא בפארק רבין למעלה, וזה אזור שלא הרבה מגיעים אליו, אבל בעתיד אתם תגיעו אליו הרבה, כי אנחנו עובדים עכשיו להביא אתכם גם לשם. עדן חסון צילם שם קליפ פעם. זה משהו יפה עם תצפית מדהימה לכל העמק, כן. אייפון או אנדרואיד? היה לי אנדרואיד והחלפתי לאייפון. מתמטיקה או שיעור ספורט? מתמטיקה, אני ממש טוב במתמטיקה. לפתור בעיות מהמשרד או לפגוש תושבים בשטח? גם וגם, זה שילוב. ראש עיר חייב לפתור המון בעיות מהמשרד, אבל הוא חייב, כמו שאמרתי, לצאת לשטח, לקניות, לפגוש את התושבים, כי שם הוא שומע את הבעיות האמיתיות. כשאתה יושב במשרד אתה עושה. עשייה עושים מהמשרד, פתרון של בעיות עושים מהשטח. המילה הראשונה שעולה לך בראש שאתה שומע מגדל העמק? מי שמתקשר אליי שומע את השיר החדש שלי, אם אתם רוצים להשמיע אותו, הג'ינגל החדש של מגדל העמק, כי מגדל העמק היא הבית שלי. אז זה מה שעולה לי לראש, שזה הבית של כולנו, וכל מי שגר במגדל העמק מאוד אוהב את העיר הזאת. תהיה מוכן לבוא להתארח אצלנו בפודקאסט שוב בשנה הבאה? אני אבוא מתי שתגידו לי, גם מחר, למה רק שנה הבאה? תודה רבה לך, מריה בן חיים, על הזמן שהקדשת לנו והתשובות המעניינות. מאוד נהנינו להכיר אותך קצת יותר, ותודה לכם הצופים. נתראה בפרק הבא של וידאו קאסט נופים. תודה רבה לכם, הייתם מדהימים, כל הכבוד.